הרדיו הבינתחומי. I got that jigga juice. על הגרשנמן, אנחנו בעניין, אנחנו ג'יגה ג'וס, תומר גרשנמן. ערב טוב, ברוכים הבאים, ברוכות הבאות לג'יגה ג'וס, המקום שלכם להיפ-הופ. אתם על הרדיו הבינתחומי, 106.2 FM, באינטרנט 106.2fm.co.il, ובאפליקציות הסמארטפונים השונות גם כן, חפשו הרדיו הבינתחומי. לי קוראים תומר גרשנמן, אנחנו בתוכנית הראשונה לשנת 2017, ואנחנו פותחים אותה כמו שצריך, עם אורחת מיוחדת שנמצאת איתי כאן באולפן. ערב טוב, עדי אולמנסקי. אהלן. מה העניינים? מה קורה? הכל טוב, איזה כיף שאת פה. סוף סוף. כן, long time in the making. לגמרי. כן, אז הנה את פה, איזה כיף, ולא סתם, אלא לכבוד ה-IP החדש שלך, Dreaming, ולקראת הופעת השקה הבאה, ברבי. עוד שבועיים בדיוק מהיום. 18 לראשון. אמת, מתרגשת. וואו, אני קשה להסביר כמה. אז אנחנו נדבר על זה במהלך התוכנית. International listeners, you checking out Giga Juice, your spot for hip-hop, online at jjuiceradio.com. Check it out to hear all the episodes, the interviews and everything you can think of. It's all there. Also, make sure you subscribe to Giga Juice on iTunes. And tonight we got a very special guest in the house, Adi Ulmansky, or just Adi. A great way to kick off 2017. So stay tuned as we go back to Hebrew. But the music is all in English for this one, so stay tuned. אז זה היה הקטע באנגלית, אבל עדי באמת, שוב, כיף שאת כאן, יש לנו שעה שלמה ביחד, ככה שבאמת יש לנו הרבה לחסות. אבל לפני הכל, אולי כדי להיכנס לאווירה עוד יותר, תעשי עבורנו איזה משהו בלייב, נתחיל עם זה. יאללה. יאללה, בדרך כלל הלייב בסוף, אבל כאן אנחנו הופכים את הסדר. יאללה, אני אוהבת להפוך סדרים. יאללה, אז איזה שיר תבצעי עבורנו? שיר שנקרא Higher, שיצא כזה לא מזמן בתור סינגל בסוני רד. כן, וזה שיר שהיה אמור להיות בדרימינג, ולא נכנס בגלל הסיבה המשמחת הזאת. לגמרי, זו הסיבה היחידה ששמחתי בגללה שהוא לא היה בתוך ה-IP, אבל כן, זהו, אז בואו נעשה את זה. יאללה, והנה הביט. Been thinking about it all night. Been looking for the first flight. Yeah, I gotta run from here. Yeah, gotta run from here. Yeah, oh, I can never trust no one. They all hate it cause they want some. I gotta run from here. Yeah, gotta run from here. My mama told me never to talk to strangers. Be careful, girl, you gotta be careful. They only wanna mess with your mind and your body. Maybe that's why I never trusted nobody. Hey, this they feel my soul. Scared to lay you in my soul. I won't ever, ever let you roll. Let you roll. And I just wanna go higher, higher. Will you let me go higher? I just wanna go higher, higher. I just wanna go higher, higher. Will you help me go higher? Will you help me go higher, higher? I just wanna go higher, higher. I just wanna go higher, higher. Will you help me go? Higher and higher. Yeah. Mm. About the long run. Been looking for the real ones. It's getting hard to breathe, yeah. Getting hard to breathe, yeah. And my ego made it harder to open up in front of others. I gotta run from here, yeah. Gotta run from here. My mama told me never to talk to strangers. Be careful, girl, you gotta be careful. They only wanna mess with your mind and your body. Well, maybe that's why I never trusted nobody. Hey, if you say feel my soul, scared to let you in my soul. I won't ever, ever let you roll. Let you roll. And I just wanna go higher, higher. Will you help me go higher? Higher, I just wanna go higher, higher. I just wanna go higher, higher. Will you help me go higher? Will you help me go higher, higher? I just wanna go higher, higher. I just wanna go higher, higher. Will you help me go?
It's alright, yeah. It's my brain, I gotta fight. Why it always making me doubt? Yeah, why it always making me feel they feel my soul? Scared to lay you in my soul. I won't ever, ever let you roll. Let you roll. It's true, it's me to you. I don't know what to do. Don't know what to do. And I blame it on me. Boy, it won't let me be. Oh, it won't let me be. And I wanna break free. And I just wanna go higher, higher. Will you help me go higher, higher? Just wanna go higher, higher. Just wanna go higher, higher. Wanna go higher, higher. Wanna go higher, higher. Just wanna go higher, higher. Just wanna go higher. יס! עדי, הייר, לייב וג'יגה ג'וס! איזה כיף! יס. וואו, הייתי בזון. לגמרי, לגמרי. ובמקור גם השיר הזה מתבצע עם אורח. כן, לגמרי, יש ראפר מאטלנה. ובאמת, אני מאוד שמח שהשיר הזה קיבל את הבמה, את הפלטפורמה הזאת בסוני. עדי, אני תמיד ברעיונות האלה, אני אוהב תמיד לחזור מההתחלה. ביקשת זו פעם ראשונה שאת כאן, לא האחרונה, אבל פעם ראשונה. אז כמה זמן את בעצם יוצרת מוזיקה? וואו, שאלה קשה. בתכלס, באמת, באמת, באמת התחלתי לכתוב ולהלחין דברים בגיל 18, which means שכבר 10 שנים, שזה פסיכי. זה כבד. איזה פרצוף עשית לי עכשיו. פרצוף של וואו, את סקרת. מעניין. וכן, זהו. אבל אתה יודע, זה עבר הרבה גלגולים, הרבה שינויים, ובהתחלה זה היה כזה מאוד, לא היה מחשב, ולאט לאט, בקיצור, הכל השתנה, גם מוזיקלית, פשוט. כן, האמת שבדיוק קלטת מה שרציתי לשאול, כי אנחנו באמת, אנחנו מכירים את מה שאת עושה עכשיו, שזה את היפ-הופ, מוזיקה אלקטרונית, מכירים אותך גם יותר ביט-מייקרית, אבל בהתחלה זה היה יותר רוק אנד רול בעצם. לגמרי. כן, זה התחיל הרי בעצם מלהקה שהייתה לי שקראו לה לורן הבי, שזה היה ממש מבוסס על כלים, כאילו, אתה יודע, כזה טופים, בס, גיטרה. גם אז היה אלקטרוניקה, אבל זו הייתה אלקטרוניקה מאוד קלה ומאוד עדינה, ולאט לאט זה פשוט הפך להיות יותר ויותר במרכז, המחשב והביטים, ומבחינתי זה פשוט נהיה יותר ויותר היפ-הופ, יותר ויותר R&B והשפעות שחורות כזה. אוקיי, אנחנו גם עוד מעט נשמע איזה קטע קצר של לורן הבי. אימאלה. ראיתי איזה אחד. אבל הייתה גם תקופה קצרה בחורכב נולד, שהיום זה נראה משהו מההיסטוריה הרחוקה, רחוקה, ההפך מכל מה שאת מייצגת. איך באמת קרה השינוי הזה? זה כל כך, זה מצחיק, אבל אתה יודע, כי בעצם לורנה וכל הדברים שקרו, הם קרו אחרי כוכב נולד. כלומר, אני כן יכולה להגיד שעם כמה שזאת הייתה חוויה מחרידה וקשה, זה כן נתן לי איזה פוש של, זה כאילו כן גרם לי כזה להבין שיאללה, צריכה לעשות עם זה משהו וכזה לעוף על זה. אז יש בזה גם צד חיובי, אתה יודע. למרות שכן, אני פשוט לא מתחברת לדבר הזה בשום רמה, כאילו, כל מה שזה מייצג. אבל אני לא מתחרטת כזה בדיעבד. מישהו עדיין מתייחס אלייך בתור ההיא מכוכב נולד? זה עדיין קורה? זה היה כמה שנים שממש התייחסו לזה, וזה כבר לא, אבל תמיד, בכל, נגיד, כמעט בכל רעיון מזכירים את זה באיזושהי צורה. אוי, לא. אי אפשר לא, כאילו, אני מבינה את זה, אתה יודע, זה גם ממש סותר את מה שאני, אז כאילו, בסדר. כן, זה מעניין, זה פשוט מאוד מעניין להסתכל על זה לעומת מה שאת עושה היום. כן, נראה לי שזה רק גרם לי לרצות ללכת יותר לכיוון ההפוך. כן. זה כאילו נתן לי פרספקטיבה לכזה, מה אני לא רוצה להיות? סבבה. ואז הזכרת את לורן הבי, ובעצם כמה זמן נמשך הפרק הזה בחיים שלך בהרכב? זה היה, לדעתי, כמעט 4 שנים. ומי היה בהרכב? זה היה, במקור זה היה אני, יואב סער, רועי אביטל, ניר לייסט ואילן טננבאום, זה היה כזה 5 חבר'ה, ולאט לאט עזבו אנשים, ובסוף זה היה בעצם רק אני, יואב ורועי, שהיום יואב ורועי הם חלק מגארדן סיטי מובמנט, שהם גם מדהימים ועושים דברים מופלאים.
והייתה לכם איזו תקופה בלונדון גם להרכב, נכון? כן. הייתה מחשבה כאילו לעבור באופן קבוע, ועברנו, והיינו איזה 3 חודשים שם, ועשינו דברים די מגניבים, חיממנו אמנים גדולים, דיסקלוז'ר וכל מיני דברים שווים, והיה קשה בפן האישי, כן. מאוד. מתחים של להקות זה תמיד... כן, כשגם מבלים ביחד... וואו, כשגרים בדירה אחת קטנטונת, זה ארדקור. כן. אבל זו הייתה בעצם החוויה המוזיקלית הבינלאומית הראשונה שלך? משהו כזה, כן. עשינו קצת הופעות בחו"ל לפני, אבל פלוס מינוס כן, באותה תקופה, כאילו התחלתי כזה יותר לבלות, בעיקר בלונדון בתקופה ההיא, באמת. את כבר לא במקום שאת צריכה להוכיח משהו למישהו היום, אני מניח? כן, אני מקווה שלא. אני רק לעצמי להוכיח, זה הכל. כן. בהתחלה עוד הייתה לך את ההרגשה הזאת? מה זה בהתחלה? עד ממש לאחרונה הייתה לי את ההרגשה הזאת, שאני כל הזמן, אתה יודע, גם כאילו להיות אישה בתחום הזה, ובכלל בכל מה שקשור להפקה וזה, זה מין פותחים עליך עיניים כל הזמן, זה מין עדיין לא מובן מאליו לצערי. אז כל הזמן הרגשתי שאני צריכה להראות, שאני באמת יודעת ושאני באמת זה, ובאיזשהו שלב, נראה לי בכזה שנה וחצי, שנתיים האחרונות, זה פשוט עבר, ופשוט אני ממש מרגישה שכזה, אני כבר לא מתעסקת בדברים האלה בכלל, כאילו אני פשוט רק בלעשות, ליהנות מהדבר, ליהנות מהתהליך, כל השאר זה חרטה, כאילו זה לא חשוב. אז איך באמת, הזכרת את זה קודם, אבל איך באמת הבנת שאת רוצה להתחיל להפיק, שאת רוצה להתחיל לעשות ראפ גם? זה מצחיק, כי בעצם כאילו, אתה יודע, ניסיתי לנגן על מלא כלים בתור ילדה, כזה פסנתר, גיטרה, ננננה, ממש, הלכתי לשיעורים והתאמנתי ופה ושם, ותמיד כזה הרגשתי שזה לא באמת אני, ואני לא באמת מצליחה לעשות את זה נכון. ואז שמעתי בגיל 17 את Kid A של רדיוהד, ואמרתי כזה, אוקיי, זה השיט, זה מה שאני רוצה, זה הכיוון, אתה יודע, של כזה אלקטרוניקה. ואז התחלתי לחפור איך אני מגיעה לזה, בסוף הלכתי ללמוד הפקה, ומשם פשוט נפתחו עולמות של, אתה יודע, אין סוף אופציות ודברים מדהימים, כאילו, ופשוט נשאבתי לזה יותר ויותר. מבחינת היפ-הופ זה מצחיק, כי ממש הגעתי לזה מאוחר. כלומר, הייתי ילדת רוק, הייתי ממש ממש ילדת רוק, ו... והגעתי לזה ממש מאוחר כזה, ממקום של... שהרגשתי שכאילו בא לי מוזיקה שעושה לי כיף. ומשם זה פשוט כזה היה מין סיפור אהבה, שהיום כאילו אני מקשיבה כמעט רק להיפ-הופ, אין כאילו... ואולי בגלל זה באמת, בגלל שהגעת מאוחר, הטראפ הוא השפעה ברורה אצלך. ברור. עלייך. כן, גם כאילו, אתה יודע, אני... יש בי גם איזה מין משהו באישיות של אני לא חיה על דברים... טוב, זה יכול להישמע נורא מה שאני אגיד, אבל... אני מאוד כאילו בקדימה, במה קורה בעתיד. אני פחות במה היה בעבר. ברור שאני אוהבת גם דברים שקרו לא יודעת, ב-90s ולפני, אבל מאוד בא לי כאילו לחשוב מה, לא יודעת, מה יהיה הדבר הבא. אז אני בזה. אז מי ההשפעות הבינלאומיות שלך? בעיקר טראביס סקוט, אני מניח? טראביס סקוט הוא האל שלי. כמובן, קניה ווסט. אתה יודע, כל מה שקשור כזה למה שקורה היום, בסופו של דבר. מפיקים, יש אין סוף, אני לא יודעת אם זה כאילו מעניין להגיד כל מיני שמות בוי וונדה, כל מיני כאלה שמפיקים, אתה יודע, הם עושים את כל המוזיקה היום בהיפ-הופ. אבל כן, דברים שהם כזה ניו סקול, לא אולד סקול. טוב, אני... עכשיו, כל המאזינים שלי, כל המאזינים של התוכנית שונאים אותי ולא הולכים להקשיב יותר. לא, גם פיוטשר גנג היו פה לא מזמן, הכל טוב. אז הנה, את יודעת, דיברנו על היחס שזכית לו על הזלזול, ונשמע שהיית צריכה לסגור חשבון עם כמה מזלזלים, משהו כזה. אין ספק שאת כל הקשיים והמהמורות שהיו בחיי ניתבתי לשירים. זה, כן. זה הפתרון האידיאלי מבחינתי. אז והשיר הזה הוא בעצם אחרי לורן אבי וקריירת הסולו שלך, אחרי שסיימת את דרכך בהרכב, אז באמת אחרי שהרכב נגמרה התקופה הזאת, מה היה הצעד הבא? ישר התחלת להקליט או להפיק? האמת שהתחלתי להפיק עוד בזמן שהיה את ההרכב, וחלק מהאישוז שהיו עם ההרכב זה שכאילו התחלתי להוציא חומרים לבד במקביל, ואז היה מין, אתה יודע, מין כזה, אוקיי, מה יותר חשוב? הקריירת סולו, או הלהקה, או נננה, וזה פתאום התחיל להתנגש. ובעצם עשיתי איזו החלטה שבא לי ללכת עם מה שאני עושה, ופשוט הוצאתי איפי, ובאיפי היו כל מיני קטעים שהפקתי, וכאילו היה לי נורא חשוב לעשות את הכל לבד ונננה. וזהו, וכל השאר זה היסטוריה. הוצאת בעצם שני איפיז באותה שנה, לא? ב-2013. כן, איזה ספק. כן, יפה מאוד. היום כאילו אני כזה, וואו, הייתי יחסית, הייתי שם חזקה בלעבוד קשה. זו הייתה תגובת הנגד ללהקה, פשוט להוציא דברים לבד כמה שיותר. בואו תראו איך עושים את זה מהר. ומתי התחילו באמת להגיע כל ההצעות מחו"ל, לכיסוי הבינלאומי, פסטיבלים כמו גלסטנברי? זה מדהים, זה פשוט קרה ממש מהר. כאילו,
פשוט התחלתי להוציא חומרים, והיה עניין, והיו בלוגים, וגרדיאן, וכל מיני דברים ממש מגניבים שהתעניינו ופרסמו, וגלסטונברי היה בארץ כזה כנס של כל מיני אנשים מחול שהגיעו לראות הופעות, ופשוט אחד מהם ראה את ההופעה, וישר תוך, כאילו, איך שסיימתי את ההופעה, הוא בא בחוץ, כולו שיקור, ובא וכזה החתים אותי על בואי, את מופיעה. כאילו, זה היה מאוד כזה, הכל קורה מהר. שמצד אחד זה כיף, ומצד שני גם אתה יודע שיש משהו בתהליך האיטי שאתה עושה דברים לאט ומחושב ונכון ובונה דברים. בהתבשלות. כן, ולכן גם אתה יודע, לקחתי, לא הוצאתי מוזיקה די הרבה זמן בין האיפים האלה למה שאני מוציאה עכשיו, כי הייתי צריכה איזו התבשלות, והייתי צריכה שנייה לעצור ולהגיד, רגע, אני רוצה לתת את התמונה הכוללת והאמיתית של מי אני באמת בתור בן אדם, ולא רק את הפן המסוים שהראיתי עד אז. כן. ואת כבר הרבה זמן באמת, את שגרירה מאוד טובה שלנו בחול, אבל איך את מרגישה שאת מתקבלת כאן בארץ לעומת חול? זה מצחיק, כי תמיד הרגשתי שיותר, שמשהו יותר קורה בחול מאשר בארץ, ויש בזה תחושה מאוד קשה, כי זה לא נעים שבבית שלך, אתה יודע, אין לך גב, כאילו. ואני חושבת, בשנה וחצי האחרונות יש איזה שינוי בעניין בארץ, שפתאום גם המוזיקה פה נפתחה בקטע מאוד חיובי, דברים מתחילים להיות יותר רלוונטיים למה שקורה בעולם, ויש איזה מין גל של מפיקים ואנשים שעושים דברים מגניבים, ובטח גם היפופ שפתאום נכנס למיינסטרים, ואתה יודע, לפלייליסטים וכזה. ופשוט אני מרגישה פתאום שיש הרבה יותר רספקט למוזיקה הזאת. וזה כיף, זה הרגשה הכי מדהימה שיכולה להיות, כאילו. כן, ואתה, ואני גם, בגלל זה אני גם שמח, אחת הסיבות שאני שמח שאת כאן, כי אני חושב באמת שעוד אנשים בישראל צריכים להכיר את המוזיקה, ואת הקהל שלי, אל תדאגו, לא נטש בגלל האמירת הולד סקול, ואני מאוד שמח שנחשפים לזה. אבל באיזשהו שלב את עשית מעין ריבוט לקריירה שלך, נכון? Work It נגיד שייך לתקופה הקודמת, לפרק הקודם. נכון. למה בעצם רצית לאפס הכל? כן, היה כזה, אני עברתי איזה משבר כזה עם עצמי, שפתאום הרגשתי כזה שאולי יש פער בין מה שאני מראה לעולם לבין מי שאני באמת. ואתה יודע, הרגשתי את זה בתגובות של אנשים, איך שאנשים מגיבים אליי, וקלטתי שהם פשוט לא רואים, אני רוצה להגיד 50%, אבל לדעתי הם ראו פחות. והרגשתי שזה לא נכון שהאומנות שלי לא באמת מראה את מי שאני באמת, אתה יודע, עם כל הצדדים, גם הצדדים היותר נחמדים ויפים, וגם עם הצדדים הפחות יפים. והרגשתי שאני חייבת שנייה להבין איך אני מביאה דבר שהוא אמיתי, והוא באמת, הוא יכול עדיין להיות כיפי ומצחיק וציני וכזה, אבל הוא חייב להיות אמיתי. הוא חייב להיות את. הוא חייב להיות אני ב-200 מיליון אחוז. אז לקחתי מין כזה הפסקה ואמרתי עצמי, הכל טוב, כאילו אין סיבה להוציא בלחץ, אין סיבה, אתה יודע, לעשות דברים שאני לא שלמה איתם. וזהו, אני ממש שמחה שעשיתי את הדבר הזה, כי היום כל החומרים שאני עושה פשוט מרגישים לי ממקום כל כך יותר נכון ובוגר ואמיתי. בלי דיס לחומרים הקודמים, אבל. יש לי יחסים מורכבים איתם, אין ספק. אז אני רוצה לדבר איתך על שיר ספציפי ב-IP הזה, על הסינגל הראשון שיצא, על פינק פילס. Yeah. אז זה שיר ש... נשמע כיפי, אבל הוא בעצם מדבר על נושא כבד. כן, כן. זה מצחיק, כי הוא, אתה יודע, השיר הזה זה היה מין יריית פתיחה כזה של, של, של החומרים החדשים, כאילו, וכל השינוי כזה שהיה, שבאמת הרגשתי שבא לי להראות את האמת, כן. ולהפסיק, אתה יודע, לייפות הכל ונננה. אז כשבאמת מקשיבים למילים לעומק, אז מבינים שהן לא כאלה חמודות כמו שהן נשמעות. כן, את רוצה באמת לפרט על מה נושא? כן, אני כזה ממש מדברת על זה בפתיחות, כי אני גם חושבת שזה ממש נושא חשוב. קוראים לשיר פינק פילס, כי הוא מדבר מן הסתם על, לא יודעת אם מן הסתם, אבל הוא מדבר על כדורים כזה נגד דיכאון. וכשכתבתי את זה, כאילו אמרתי, אתה יודע, כל הראפרים וכל הזה, הם תמיד מדברים על סמים, על אלכוהול, על זה, פופ אנד פילס ונננה. ואז אמרתי, כאילו, אני יכולה, לגמרי, ואני יכולה לדבר על משהו קצת יותר דארק, ולדבר עליו כמו שהם מדברים על סמים, לצורך העניין. ולעשות מזה משהו כאילו קליל וכאילו מצחיק, אבל על הדרך לדבר על משהו רציני וחשוב. וזה המקום שלי מול הדבר הזה שאומר, כאילו, אני לא מגיע לי שיהיה לי רע בחיים האלה, ואני רוצה, ואני עוזרת לעצמי. אז אם מישהו אחד שותה אלכוהול וזה עושה לו טוב, אז אני דואגת, אתה יודע, לעצמי ואיך שאני דואגת לעצמי. וזהו, וחשבתי כזה שזה באמת, אם בהמשך למה שאמרנו קודם, לדבר על המקומות הפחות יפים,
אז יש בזה משהו נראה לי עם הרבה כוח לבוא ולהגיד, וואלה, אני לא משחקת אותה כאילו הכל טוב. הכל רחוק מלהיות טוב, אבל אני מתמודדת עם זה. כן, וזה גם נושא שעלה לאחרונה לכותרות, עם קיד קאדי או עם קניה ווסט. מה חשב נגיד שראית את הפוסט שקאדי פרסם על זה? וואי, אני הייתי על סף דמעות שראיתי את זה, באמת. זה ממש ממש ריגש אותי. אני חושבת שאנשים בסדר גודל הזה יש להם כוח עצום. אתה יודע, כאילו, אני זוכרת שגם אחרי שהוא פרסם את זה, יצאו מלא אנשים ואמרו איך האלבום שלו הציל את חייהם כשהם היו נערים מתבגרים. שוב, כשאתה מייצר אמפתיה ואתה גורם לאנשים להבין שלא הכל מושלם, וגם אם מהצד זה נראה שהוא מצליח ונננה, גם הוא יש לו חרדות וקשיים, ואני חושבת שזה פשוט כוח עצום, ולהוציא מהקושי הזה, להוציא משהו חיובי ולעזור לאנשים אחרים, זה כאילו, זה המהות של לעשות אמנות, כאילו, בסוף, בעיניי. לפני כל הכיף והמוזיקה והסבבה, כאילו. כן, ואת יודעת, זה גם עניין, אני חושב, של התעשייה, שהוא פועל בה ושאת פועלת בה. אלה כוחות צריך כדי לשמור על השפיות בתוך התעשייה הזאת. זה קשה, אתה יודע, גם כאילו, אתה כל הזמן צריך להמציא את עצמך מחדש, אתה כל הזמן צריך להוכיח משהו לעולם, אתה כל הזמן צריך להיות בפול שליטה ובפול, אתה יודע, זה, בסופו של דבר, מוזיקאים היום, בייחוד בז'אנרים האלה, הם מעורבים בהכל, בכל האספקטים. זה לא הימים שאתה יודע, עושים לך איזה קליפ ואתה רק בא להקליט את השיר. זה לא, אני מעורבת בכל פן, מהקליפים, דרך הוויז'ואל, הארט, הכל. מה שחושב אותך גם לצדים המכוערים יותר שלה מאחורי הקלעים. לגמרי. שיש, אתה יודע, זה גם מאוד כיף, כי יש לי הרבה אמירה בתוך הדבר, ואני מאוד כאילו, זה שלי, זה חלק מהאומנות שלי. ומצד שני, זה גם קשה, ופשוט המון דברים שצריך לעשות, וזו תעשייה שיש בה צדדים פחות יפים, גם אין ספק. כן, את כתבת את זה עכשיו בפייסבוק, על התעשייה הזאת ועל הדברים שעברת בה. כן, לגמרי. זאת, אנחנו חייבים לדבר עוד קצת על מה שקורה עוד שבועיים מהיום, על ההשקה. נכון, זה הולך להיות כיף גדול. יש גם אורחים מדהימים שהולכים להגיע לברבי. יהיה את זיו, שהיא מפיקה וזמרת מדהימה. יהיה את סוויסה, הגאון האחד והיחיד שאני מאז מתרגשת, שהולך, הוא גם הולך לחמם את ההופעה וגם הולך להתארח. יש את אביור מלאסה, שזה, זאת היציאה, כן, כזה... כוכב עולה, כוכב לא עולה, כבר עלה. כוכב שכבר עלה, לגמרי. והוא כזה חמוד ומהמם עם קול מדהים, עשינו בדיוק חזרות וזה היה כזה קסם. ויש עוד, האמת שיש איזה אורח סודי שאסור לי לספר עליו, שנראה לי שדווקא אלה שמקשיבים לתוכנית שלך ממש אמורים לעוף עליו. אז stay tuned, זה יתגלה בהופעה או שיהיה פרסום קודם? לא, אנחנו נגלה את זה איזה שבוע לפני, פשוט. אז איפה לעקוב כדי לגלות? פייסבוק, טוויטר, אינסטגרם, כל מקום, אני שם. אוקיי, זה כבר טוב. ובאיזה מתכונת תהיה ההופעה? הרי בהופעות שלך עד עכשיו היית בעיקר את לבד על הבמה עם המחשב. כן, האמת שעד לפני, אני חושבת, חצי שנה משהו כזה, הייתי באמת מופיעה רק אני. ועשינו שינוי, בעיקר כי כזה התחשק לי לעשות, שיהיה קצת יותר וייב, ולא להיות לבד. והבאנו די-ג'יי מדהים, שהוא גם חבר ממש טוב, וזה פשוט כיף בקטע אחר, וזה מאפשר לי גם כזה יותר להתמסר להופעה ולקהל ולתקשר, וזה פשוט עלה מדרגה בכל האספקטים, וגם כל העיבודים הם חדשים, דברים... אגב, אנחנו גם מבצעים שירים ישנים שלי, כאילו, דיברנו על זה בין השירים. גם מפרק א'. לגמרי, אנחנו עושים את ADI ו-Workit, שזה שירים כאילו ממש מפעם, אבל בעיבודים כזה מגניבים וחדשים, אז זה כיף. אז את לא לגמרי זנחת אותם. לא, אני לאט לאט רוצאת את דרכי לאהוב אותם מחדש. את עושה איתם איכות. לגמרי. אגב, שיתופי פעולה, טוב, לא נשארנו הרבה זמן, אבל כן מעניין אותי לדבר על שיתופי הפעולה שעשית. את יודעת, רפרים ששמענו, שעבדת איתם עכשיו, קרטיס וויליאמס, KDC, איך נוצר הקשר עם אותם אומנים? זה מדהים, כי שניהם, זה ממש היה במקריות דרך טוויטר כזה. לא זוכרת אם זה, הם פנו אליי או אני פניתי אליהם, אבל אתה יודע, כזה, אני פשוט כל הזמן מחפשת עוד ועוד ועוד אומנים חדשים, בסאונד קלאוד וכזה. והתחלתי לתקשר עם קרטיס בטוויטר, כי פשוט ראיתי שהוא פרסם וידאו שלי בלייב, ואמרתי, וואט, כאילו, איזה הזיה, בן אדם פאקינג גר באטלנטה, איך הוא יודע מי אני, כאילו. ואז התחלנו לדבר, והוא פשוט כזה ישר רצה שנעשה דברים, שלחתי לו כל מיני ביטים, הוא ממש אהב את הייר. וזהו, הקליט כזה תוך שנייה, שלח לי חזרה, והכל, אתה יודע, זה כאילו יש בזה משהו, זה מוזר, כי בעצם בחיים לא נפגשנו, אבל אני מרגישה שאנחנו מכירים, אנחנו חברים, כאילו. זה עוד יקרה. אני בדוק. ואני מקווה מאוד שאני אגיע לאטלנטה בקרוב.
טוב, נשמע שזה המקום הטבעי. הלוואי. פחות בגלל הצבע האור, אבל... וכמובן שב-IP יש לך גם הפקה של אריק דינגוס, שעבד עם דרייק. איך נוצר הקשר איתו? אותו סיפור, האמת. טוב, ברור שבגלל דרייק כזה יצא, בדקתי כזה מי האנשים שעובדים איתו ונננה, ואז הגעתי לאריק, ואריק הוא בחור צעיר בין איזה 22 כזה. ופשוט כתבתי לו בסאונד קלאוד, אחי, אתה יודע, וכזה, אני ממש אוהבת את מה שאתה עושה, ואיזה כיף, והלוואי שנוכל לעשות דברים ביחד, וזה פשוט קרה. הוא בן אדם גאון, וזה היה ממש מדהים לראות איך הוא לוקח את השיר ופשוט ממציא אותו מחדש. וזהו, זה כבוד גדול לעבוד עם בן אדם שעשה דברים כמו דרייק, כאילו, זה, אתה יודע, חלום. כן, לגמרי. ואיזה אולי קונקשן טוב. לגמרי, אני מקווה. טוב, עדי, תאמיני או לא, אבל אנחנו מגיעים אל סיום הספיישל, כאן בג'יגה ג'וס, ברדיו הבינתחומי, 106.2 FM. תודה רבה לך שבאת. תודה לכם, היה לי הכי כיף. איפי חדש בחוץ, דרימין. עוד משהו לספר, לקדם, לומר, למסור? לא, לא. יום המנהל שלי פה איזה נותן לי בראש. בשבת הקרובה אני הולכת להיות בצוללת הצהובה בירושלים, אז ירושלמים מוזמנים, או לא ירושלמים גם מוזמנים. ובהשקה כמובן יהיה דיסק פיזי שקיבלנו היום, שזה כיף, כיף, כיף. יש תמונה בעמוד של ג'יגה ג'וס? יס. זה הכל, זה די, בלי קידומים, די. לא, קידומים זה חשוב. ואם כבר קידומים, גם לספר שאתם יכולים לבקר באתר של ג'יגה ג'וס, jjuiceradio.com, כל התוכניות, כל הפרקים, כולל הפרק הזה, שיהיה און דימנד ממש, ממש היום, עוד הערב. ארגנו לו. כן, לגמרי. טוב, אז עוד שבועיים מהיום, 18 בינואר, הופעת השקה בברבי. יאללה. אז peace out. ביי. יאללה, ביי. הרדיו הבינתחומי.